בתרגול שלפניכם אתם צריכים לממש תוכנת שרטוט. תוכנת שרטוט מאוד מאוד פשוטה ומאוד בסיסית. היא מבוססת לחלוטין על התרגיל שעשיתם בשיעור שעבר, ולכן תוכלו גם להשתמש ברוב הדברים שמימשתם שם. מה שאתם מתבקשים לעשות זה לבצע תוכנת שרטוט, שבו אתם צריכים להשתמש ביצירת בלוק חדש, שבעצם משנה את הציור שצויר. אוקיי? שלב ראשון, כאשר אתם לוחצים על הריבוע, אתם עוברים ליצירת ריבוע, נוצר מיידית ריבוע במקום נתון. הריבוע הזה נוצר על ידי בלוק שמצייר ריבוע. אוקיי? לאחר שהריבוע צויר, בעזרת החצים אנחנו יכולים להזיז אותו למשל ימינה על ידי לחיצה לחץ הימיני, אנחנו יכולים להזיז אותו שמאלה על ידי לחיצה לחץ השמאלי, אנחנו יכולים להעלות אותו למעלה וככה הלאה. אנחנו יכולים גם להגדיל את גודלו על ידי לחיצה חוזרת על האות P, אוקיי? ואנחנו יכולים להקטין אותו על ידי לחיצה חוזרת על האות M למשל. לאחר שאנחנו מרוצים, אנחנו יכולים למשל לעבור לציור משולש, אוקיי? וזה יתבצע בצורה דומה על ידי בלוק אחר שמבצע ציור של משולש. גם המשולש צריך לעמוד באותם כללים של הגדלה, הקטנה, הזזה וכו'. שימו לב שלאחר שהציור החדש הוזז, לא ניתן יותר לשנות את הציור, בדומה להרבה תוכנות ביטמפ שקיימות. הדמות הזאת של דמות מוחק, ברגע שהיא נלחצת, היא מוחקת את הכל. זה פחות או יותר מה שאתם צריכים לבצע. מה שחשוב זה שצריך למצוא דרך לממש בלוק שהוא יעזור לכם למקם מחדש את המשולש או הריבוע. שוב, אני חוזר, אתם צריכים בלוק שכאשר החץ הימיני למשל נלחץ, הבלוק מופעל ובעצם הוא מוחק את הריבוע הקיים ומצייר אותו מחדש בהזזה למשל של 5 צעדים ימינה. כן? תבחרו בצורה שרירותית, נניח את המספר 5 ימינה. אותו דבר, הבלוק מופעל שוב ושוב כאשר החץ השמאלי נלחץ, אבל הפעם מוחקים את הציור הקיים ומציירים אותו מחדש 5 צעדים שמאלה. אוקיי? אותו דבר לגבי הגידול, אוקיי? הוא נמחק ומצויר מחדש, אבל הפעם ב5 צעדים של גידול הצלע. זה פחות או יותר מה שאתם צריכים לממש.